אני אתן לך דוגמה מחיי הפרטיים, אם אפשר. אתמול נכתב בקבוצת הוואטסאפ של הצהרון, שאליו הולך בני הבכור, הוא בן 3, קצת, כמעט 3.5, נכתב שביום רביעי, מתברר שביום רביעי היה חולה מאומת בצהרון. לפני שבוע, כמעט. כן. ומחר לא יהיה צהרון, ומשהו לגבי הגן היה בסימן שאלה. עכשיו, אז התחיל מחול שדים, שבמסגרתו 50 אנשים בוגרים מביאים פרטים מכל הבא ליד, עושים גוגל וכל תוצאה פוגעת, טבלאות על טבלאות, כל טבלה סותרת השנייה. אנשים אומרים, לא, צריך בדיקה אחת של אומיקרון מוסדי ואז יוצאים, מישהו אומר 2 בדיקות PCR, מישהו אומר אפשר, בגלל שעבר כבר כמעט שבוע, אז כבר אפשר בעצם לצאת ולא צריך לעשות שום דבר. מה הולך? אז תראו, כשלא יודעים מה לעשות, בשביל זה יש את רופא ילדים, רופא המשפחה, אפשר להתייעץ, בכל הקופות אפשר גם להתייעץ באופן וירטואלי, אפשר לשאול את השאלות ולקבל את התשובות. ההנחיות באמת משתנות באופן תדיר, אבל יש בהם היגיון שרלוונטי לאותה תקופה. ובמקרה הזה באמת הדבר הנכון לעשות, להסתכל על מספר הימים שעברו מאז, האם הילד נחשף או לא נחשף, ובהתאם איך הוא מרגיש, בהתאם לזה לעשות כן, הבעיה של רופא הילדים אין את המפתח לגן. רגע, נראה לי שהדוקטור שחררה את הילד שלך מהבידוד כרגע, לא? לא, אני אומרת שצריך לבדוק. אמרת, צריך לראות כמה ימים עברו. כמה זמן עבר, ולפי זה התשובה. מה, אוקיי, כמה זמן צריך לעבור? סתם, אם אנחנו כבר פה, כמה זמן צריך לעבור? תלוי במצב של הילד, אבל אני לא רוצה... הילד אש, חכם, מפותח, גם יודע כדורגל, גם מטפס, משפחה בסדר. אבל אם אתה רוצה, שוב, אם אתה רוצה ייעוץ רפואי, בוא נעשה את זה. לא ייעוץ רפואי, רק מה הנהלים? מה הנהלים? נחשף ביום רביעי, מתי הוא יכול לצאת? כשהוא נחשף ביום רביעי, איך הוא מרגיש היום? 100%. מרגיש מצוין, אין לו שום בעיה. אש. כמה הוא היה נחשף? הוא היה צמוד, הוא היה קרוב? אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. אז זה כל השאלות שצריך לשאול גם את הגננת, אז זה לא רציני לתת ככה את התשובה. בשמחה נוכל לתת את זה. לא הבנתי, אבל אף אחד לא שאל אותנו את זה. אז אני אומרת, אני רוצה לומר, רגע, זה הדבר המרכזי פה, רגע, אבל אם אני עושה תחקיר, אני אישית, אני האבא, אוקיי? אני נכנס, אני עוזב עכשיו הכל, אני הולך לבצע תחקיר, כי באמת אין לי מה לעשות בחיים, ואני מגלה שלא היה כזה מגע קרוב בינו לבין איש הצוות, שאגב, אני יודע מי זה, כי יש חיסיון רפואי, ואף אחד לא אומר לי במי מדובר. אז אני יכול לשלוח אותו לגן? אני לא הייתי שלח אותו היום לגן, לא. לא היית או שיש איזה נוהל? מה הנוהל? יש נהלים ויש את המציאות, בסדר? יש נהלים ויש את המציאות. ילד בן 3, שאתה לא יודע מה הייתה דרגת החשיפה, זה גם מאוד משנה איך הילד השני מרגיש, הילד החולה או האדם החולה מרגיש. כמה זמן בדיוק עבר, זה הכל, אתה יודע, אתה מספר לי פה איזה סיפור כזה שהוא... אני נתקעתי ביש נהלים ויש את המציאות. נכון, יש נהלים ויש את המציאות. מה זאת אומרת? זה לא... מה אני אמור לעשות עכשיו? המדינה קבעה נהלים, מה אני אמור לעשות? אני אומרת שוב, צריך לברר, אני לא רוצה דווקא להיכנס למקרה הפרטני הזה. לא, אבל המקרה הפרטני הזה, דוקטור מירי מזרחי ראובני, לדעתי מלמד הרבה מאוד על הבלגן. אני לא יודעת אם יש בלגן, יש כרגע גל, מה שיש כרגע זה בעיקר גל שעושה הדבקה מהירה. לא, אבל... אני לא המצאתי פה איזה מקרה שוואו, 1 למיליון הורים מדי יום נכון. מקבלים הודעה כזאת. יש בישראל כרגע לדעתי מיליון אסף ליברמן. נכון, ואני אומרת שוב, הילדים נכנסים לבידוד, וגם אנחנו מבוגרים נכנסים לבידוד כשצריך. והפתרון לכל הדבר הזה זה לחסן את אלה שכן יכולים. הילד בן 3. מה? לא, הוא בן 3, אי אפשר לחסן אותו. נכון, אבל השאלה המרכזית, האם כולכם מחוסנים בבית? כן, בטח. כן, מצוין. חוץ ממי שמתחת לגיל שבו נותנים חיסונים. אבל אסף עצמו לא בגן, איתו אין בעיה, הסיפור זה הילד. עד לגיל 5 כולכם מחוסנים? מעל לגיל 5 כולם מחוסנים, כן. מעל לגיל 5 כולכם מחוסנים. מצוין. יופי, אז זה מצוין. אז קיבלתי מדבקה ספציפית למקרה הזה, תלוי במצב, אם הילד מרגיש טוב. מרגיש מצוין, אמרנו. בסדר, הייתי מחכה איתו עוד יום, ואז לחזור לגן. זה מה שהייתי עושה. אבל זה סתם... בלי ללכת לבדיקת PCR?
היא כבר נכנסה לעניינה, אשתי כרגע, ממש כרגע, בתור לבדיקת PCR, היא יכולה לחזור הביתה? תחזרי, תעזבי. אם הילד מרגיש טוב ועבר משך הזמן שאתה מתאר, לא צריך לעשות. לא, אבל שאת אומרת, הייתי מחכה עוד יום, זה סתם כי את מגדילה ראש, או כי זה כתוב באיזה נוהל? אז תקשיבו, רפואה ואהבה, אתם יודעים, במיוחד באהבה, אבל גם ברפואה, אין תמיד ואין אף פעם. אבל אין נהלים של משרד הבריאות לעניינים של אהבה. אני חושב שלעניין של הקורונה, לכאורה לפחות, יש נהלים שאנחנו מנסים להבין אותם. יש נהלים, אבל יש את המציאות, יש את הנהלים. הנהלים לא קובעים לכל מקרה בדיוק מה עושים ומה קורה. ולכן צריך להתייעץ באיש המקצוע ולשאול, ולעשות את הדבר הנכון. ולפעמים אתה מפעיל שיקול דעת, גם כהורה וגם אנחנו כרופאים. מפעילים שיקול דעת אל מול המצב, ואומרים איך כדאי לנהוג. וזה המצב שבו אנחנו מתמודדים כרגע. יש גל שצפוי להיות גדול, צריכים לשאול במצבים שלא בטוחים, ולעשות כל מקרה לגופו מה שנכון בשבילו, גם בהתאם לנהלים וגם בהתאם למציאות שמשתנה תדיר. אוקיי. אגב, זו תשובה מעניינת מאוד, והרבה הורים, אני מניח, ישמעו את התשובה שלך, ויעשו מה שהמדינה לא תמיד רוצה שנעשה, וזה להפעיל שיקול דעת. להגיד, אוקיי, עברו כמה ימים, הילד שלי בסדר, אני אשלח אותו לגן חזרה. לא, זה לא מה שאמרתי. אמרתי שאתה כהורה צריך להפעיל שיקול דעת, וכשאתה לא בטוח, אתה צריך גם לשאול את איש המקצוע, להתייעץ, ואז לנהוג כפי שאתה נוהג לגבי כל דבר שקשור בבריאות שלכם, וכמובן, בהתאם לחוקים של המדינה. אם המדינה קובעת חוקים מסוימים, אז אנחנו כולנו נעמוד בהם. אבל כל מקרה, שוב, העניין הוא באמת שכל מקרה לגופו. כל מקרה לגופו בהתאם לנהלים, לחוקים ולהפעלת שיקול דעת, גם מקצועי וגם אנושי שלכם, תיאוריה.